בעזרת השם יתברך. רבותיי, אני רוצה רק לראות כמה מעלה של ההתמודדות. לפני שנה בדיוק הייתי יושב במקום הזה, פה מקום מתוך השדה פה, היער הזה, הכל עצים פה, רחוק מהכביש, רחוק מהיישוב, קרוב לעין ורד. והייתי יושב, אני הייתי במקום הזה, ואני אפילו מתרגש, הייתי מדבר עם בורא עולם, ההתמודדות, פתאום באו שלושה ערבים, זה כנגדי, הלוא הלבנה הייתה מהירה, כמו שעכשיו מהירה, ושלושה הערבים האלה, אחד היה לו מפתח שוודי כזה גדול גדול, והשני היה לו שקית, אחד היה לו שקית ביד, שלושה הולכים, פתאום רימו אותי, פתאום ראיתי אותם, שמעתי כבר את השפה שלהם, אבל לא ידעתי מה לעשות, ידעתי עליה ערבים, רציתי לברוח, אמרתי לא, אני לא בורח, אני יושב על הכיסא. אמרו לי, מה אתה עושה פה? אמרתי להם, מדבר עם אלוהים. מדבר עם אלוהים, והם שמעו אותי ככה, והלכו. ואני נשארתי יושב על הכיסא, הודעתי לקדוש ברוך הוא, אולי לא טלפון בכיס, לא שום דבר. ותדעו לכם, הגעתי והייתי חממיר, אבל הוא הלך רחוק ממני, הרבה אחר כך בא לקחת אותי באוטו. אז הוא אמר לי, יום הולדת של רבי נתן, רבי נתן אמר, אל תגיעו במשיחי. מה זה אל תגיעו במשיחי? אל תגיעו במי שהולך להתבודד במשיחי. אל תגיעו במשיחי אלא במשיחי. מי שמדבר עם בורא עולם, אף אחד לא יכול לגעת בו לרעה. התחלתי לצחוק, הבנתי כמה הקדוש ברוך הוא עשה לי נס גדול. וזה נמצא בפרק A, בתהילים, בפסוק ט"ו, היום ט"ו בשבט ט"ו. אמרתי, התברך שמו של הקדוש ברוך הוא, כי הערבים האלה היו באו לגנוב מסתם, לשדוד, ועם המפתח דוד הזה הגדול, יכלו ישר... איפה אני יכולתי לברוח? יכול להיות שישר לתת לי על הראש להרוג. ולדעתי שיש כאמת פורצים בלילות, וזה הזמן שלהם, אבל מה אני יכולתי לעשות? אני לא טלפון או שום דבר להודיע. והקדוש ברוך הוא התברך שמו, שמעתי להם, מתפלל לאלוהים, עשה לי נס גדול. לכן אני קובע את זה כיום פורים קטן, בדיוק זה חודש לפני הפורים הגדול של פורים שושן. אז היום אני קובע את זה כפורים קטן לי לעצמי, ובזאת השם ילדה גם ירצו. אתה אומר, אני קורא את ההלל בלי ברכה. כל ימי חיי להודות לקדוש ברוך הוא על הנס הגדול שעשה לי ונקבע לי כיפורים קטן ט"ו במשפט. תבוא עליכם ברים ליהודים, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר.